שלום, כאן קרן נפגני, k-mb.co.il. נתראה אחרי הפתיח. שוב השעון לא צלצל, את מאחרת לעבודה, ואין לך זמן להתארגן, אבל מה, תצאי מהבית לא מאופרת? בסרטון הזה אני אדגים לך איך להתאפר בחמש דקות, איפור מלא, שיראה כאילו התארחת לפחות חצי שעה. תישארי איתי. אז אני מתחילה מהמייקאפ. אני מניחה את המייקאפ באמצעות מברשת. למעיט את הקצב. כוח לרדת עם המייקאפ גם מתחת לסנטר, נמצא אותו מצבר. אני עוברת לקונסילר, מניחה אותו גם מתחת לעיניים וגם מעל בהפעה. שלב הבא, הצללות. ולסומק. ומזגת אותו עם ההצללה. אותו סומק אני מניחה גם באפרפיים, אותו כאילו. עוברת למאסקרה. ומסיימת עם גלוס. זהו, סיימתי. עמדתי בזמנים? מקווה שנהנתן. אתם מוזמנות לאתר הבית שלי www.k-mb.co.il כדי לצפות בעוד סרטונים. ביי!